תסתכל. כל מה שאני אומר שבן אדם מחפש את האמת, הוא צריך לחפש את האמת ללא אינטרס אישי. אם הוא מחפש את האמת בתנאי שהיא תגרום לו להרגיש טוב, זה אומר שהוא לא מחפש את האמת. אם אתה אומר, אני מאוד מחפש את האמת, אבל אני מאוד מעדיף לי שיתברר לי שהמציאות הזאת טובה. יש נגיד את השאלה הפילוסופית, למה נברא העולם? ואחד מההסברים, כי יש כוח טוב שמאוד רוצה לעשות לנו טוב, כאילו הוא כל כך טוב שהוא רוצה לעשות לנו טוב, אז הוא אומר, טוב, למי אני אעשה טוב? בוא יאללה, בוא נברא איזה מישהו שנעשה לו טוב. עד כאן הסיפור בסדר, ואז הוא אמר, אז טוב, אז מה הייתה הבעיה? ואז הוא הסתבך, אמר, רגע, אבל אני לא יכול לעשות להם רק טוב, מסיבות טכניות כאלה ואחרות. אמר, טוב, בוא נעשה גם רע. שידעו להבחין גם. כן, נכון, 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 ברור. מה, אני הרי כל יכול, אבל אני לא יכול לעשות להם רק טוב, כאילו אני יכול לברוא את העולם, אני יכול לברוא את זה, אבל לעשות רק טוב אני לא יכול, מוגבל. למה? כי סיבות כאלה ואחרות. אמר, טוב, יאללה, בוא נעשה להם גם רע, אבל זה רק לטובה. זה לטובה, וזה הכל לטובה, ואחרי שאתה תמות אני אגלה לך כמה טוב זה היה. תבינה, זה הסבר. עכשיו, מאיפה נובע ההסבר הזה? ההסבר הזה נובע מכך שאנשים בתוכם, במשאלת הלב שלהם, רוצים להאמין באמת שהכל לטובה. שמישהו קורא לו משהו, לא אומר לו זה לרעה, אומר לו זה לטובה. נכון? יש, האדם בתוכו רוצה להרגיש טוב, ובגלל שהוא רוצה להרגיש טוב, אז הוא מתחיל לסלף את כל המציאות לפי הרצון שלו. הוא לא מסוגל להגיד, אולי יש מישהו רע שרוצה לדפוק אותי והוא שיאמם לו, אומר בוא נמצא מישהו להתעלל בו, אז הוא ברא מישהו, אומר יאללה בוא נעשה לו רע, בוא... תראי, בתכלס בינינו החיים האלה יותר רעים מאשר טובים. כאילו, כמה הם טובים כבר? כאילו, אם החיים האלה נבראו כדי לעשות טוב, אז זה מאוד חמור. זאת אומרת, כאילו... אוקיי, אבל מה המידע?